צהריים טובים, טוב שבאתם. אנחנו בפגישה מספר 2, מערכות לומדות, משין לרנינג, למידה מדאטה. אוקיי? אז לפני שאנחנו נמשיך, נתקדם לחומר חדש, בואו נזכר מהר מהר מה שלמדנו לפני שבועיים. אוקיי. בסדר? אז התחלנו את הקורס מחשיבות של דאטה בשנים האחרונים, בעצם בזמן שלנו, עכשיו, נכון? וראינו המון דוגמאות שמשימוש בדאטה נכון, מהסקה מסקנות מדאטה שקיים, אפשר להגיע רחוק מאוד, נכון? וראינו כמה דוגמאות. ראינו, למשל, שבעזרת שימוש בדאטה אפשר לדעת, אפשר ללמוד, אפשר לבנות מודלים חדשים שמאפשרים לנו לדעת מהם גורמי סיכון למחלות. למשל. ראינו גם שמישהו, למשל, כאשר סטטיסטיקאים משתמשים בדאטה של שחקני בייסבול, אז מכאן אפשר ללמוד איזה שחקן כדאי לקנות. אולי יש שחקנים שמשלמים להם פחות, אבל הם משחקים יותר טוב ממה שמשלמים להם. ואז אפשר לזכור אותם וככה לקדם את קבוצת בייסבול. ראינו גם עוד כמה דוגמאות, למשל לבית משפט עליון, ראינו שאפשר אפילו לחזות מה יהיה תוצאה של בית משפט, אלא הם יקבלו איתם איזשהו דין או לא יקבלו. וזה מאוד מאוד חשוב, כי זה משפיע על כל הכלכלה, על הרבה דברים, נכון? וראינו עוד ועוד דוגמאות. כמובן, אני רוצה להזכיר לכם, אמרנו שמאוד מאוד חשוב שדאטה שאנחנו משתמשים בו, ומודלים שאנחנו משתמשים בהם, שהם יהיו גם אמינים, שאנחנו נדע מה לעשות. כי לפעמים קורים מקרים שמשתמשים או לא במודלים באופן לא נכון, או משתמשים בדאטה שהוא בגדול אפשר להגיד זבל, ואז גם יוצא מזה משהו שהוא לא טוב. אז אי אפשר סתם לקחת מודלים, לקחת דאטה ולהשתמש. צריך לדעת את התחום, זה לא משהו שממש אוטומטי. אוקיי. בסדר. אז דיברנו קצת ואמרנו שאנחנו גרים היום בעולם של הדאטה. כל כמה זמן דאטה מכפיל את עצמו. הרבה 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 נתונים נכנסים לאינטרנט, מסמארטפונים, מטלפונים, ממכשירים, מהקלטות, מווידאו, הרבה המון, יש פה כן מספרים, אתם ראינו אותם. והיום המקצוע של דאטה סיינס, של מומחה, שבן אדם שיכול לדבר עם דאטה, הוא די מבוקש. בארצות הברית הוא אפילו יותר מבוקש כאן, בארץ אני חושב הוא פחות מבוקש, אבל הוא מבוקש. כי אין הרבה אנשים, היום לפחות, שיכולים לדבר עם דאטה, שיכולים להבין, לאבד את הדאטה ולהסיק ממנו מסקנות. ואתם יכולים לשאול שאלות למה, והתשובה היא, קודם כל זה, כמו שראינו את זה פה, המקצוע של דאטה סיינס זה חיתוך של הרבה מקצועות. צריך קצת לדעת סטטיסטיקה, צריך לדעת תכנות, צריך לדעת גם דאטאבייס, יכול לעזור, נכון? צריך לדעת גם אלגוריתמים, גם בינה מלאכותית. אז בעצם צריך בן אדם שיודע הרבה תחומים. ואין הרבה אנשים שיודעים את כל התחומים בצורה די טובה. יש, אבל אין מספיק. אז יש בעצם היום חוסר, וכמו שראיתי לכם, מעריכים שחוסר יישאר, ומעריכים שהמקצוע הזה הוא די מבוקש. לכן, אם תרצו מתישהו לעבוד בו, פשוט יכול להיות שיש הצדקה לזה די טובה. אוקיי, בסדר. אז התחלנו לדבר מהי למידה. והגדרנו מודל ראשון, ואמרתי לכם, זה מאוד מאוד חשוב, אני רוצה לחזור על זה, זה מודל ראשון של למידה. אבל הוא לא מדויק, אמרתי את זה אז, שהוא לא מדויק, אנחנו נשפר אותו. אבל זה מודל מאוד מאוד חשוב, כי ממנו אנחנו בעצם נתקדם. אוקיי, אז בואו נזכר מה המודל. אוקיי, אז קודם כל יש לנו דאטה, כי קורס הוא נקרא מערכות לומדות, אבל שם אחר זה למידה מדאטה. תמיד צריך שיהיה לנו דאטה. אז יש לנו דאטה, וממנו אנחנו נרצה ללמוד. ומהו דאטה? סימנו, אמרנו, שיש לנו נגיד תצפיות, זה תלוי מה, יש סוגים שונים של דאטה, נכון? יש לנו דאטה, אבל בגדול יכול להיות שיש לנו תצפית ראשונה, תצפית שנייה, תצפית שלישית, עד תצפית N, נכון? למשל, N אנשים הגיעו לבנק וכל אחד היה רוצה לקבל הלוואה, קיבל או לא קיבל. אז לכל תצפית יש לו פיצ'רים, יש פיצ'ר ראשון, יש פיצ'ר שני, יש פיצ'ר שלישי, וככה זה איזשהו פיצ'ר P, נכון? אז למשל, אם זה לקוח ראשון שהגיע לבנק, יכול להיות ש-F1 זה גיל שלו, F2 זה משכורת שלו, F3, לא יודע, כמה שנות לימוד הוא למד באוניברסיטה או בבית ספר, וכך הלאה. אוקיי? אז זה מרחב של הקלטים, זה פיצ'רים, ובסוף יש Y, שזאת תוצאה, נכון, תוצאה בעצם. אוקיי. אז X, סימנו ב-X, מרחב של כל הקלטים, נכון? כל קלט. במקרה הזה הוא פי מימדי, נכון? כל קלט, כל תצפית זה וקטור פי מימדי, ולכל x מגיעה תוצאה y.
ואז אמרנו שמטרה שלנו היא בעצם לדעת מה כלל החלטה. איך בהינתן X, בהינתן כל הפיצ'רים, אנחנו יכולים, נגיד בשאלה הזו, להבין האם לתת לבן אדם הלוואה או לא לתת. אוקיי. אז אמרנו שבעצם המטרה על היא לדעת מהי פונקציה F, לא טוב, לדעת מהי פונקציה F, שלכל תצפית, לכל בן אדם, אנחנו יכולים להחליט האם לתת לו הלוואה או לא לתת. אנחנו מניחים שפונקציה הזאת קיימת, אבל היא לא ידועה. ובגדול, אף פעם לא נדע אותה. אלא אם כן נעשה דוגמה צעצוע. במקרים הכללים לא נדע את פונקציה. אבל מה אנחנו נעשה? אז מה בכל זאת אפשר לעשות? אז בהינתן נתונים, בפונקציה F שאנחנו לא יודעים אבל היא קיימת, מניחים שהיא קיימת, אנחנו נפתח איזשהו אלגוריתם למידה, שמתוך אוסף של נוסחאות, לא דיברנו מה אוסף, אבל מאיזשהו אוסף נתון של נוסחאות, יבחר פונקציה אחרת, G, איך? באופן חכם. זה אנחנו נלמד. אז אנחנו נבחר אלגוריתם, שבאופן חכם נבחר פונקציה אחרת, G, מאוסף של נוסחאות, ואנחנו נקווה, רק נקווה, ש-G יהיה קירוב טוב ל-F. וזה המודל. אם הצלחנו, זה טוב. אם לא הצלחנו, כנראה שהאלגוריתם נכשל מאיזושהי סיבה. אוקיי. זה המודל הראשוני. הוא לא מדויק, אנחנו נשפר אותו, אבל צריך לזכור אותו בכל השאלות, זה מה שקיים, בסדר? אוקיי, אז יש מרחב קלטים, X, יש output Y, זה יכול להיות תגיד, למשל, לתת הלוואה או לא לתת הלוואה, זה יכול להיות משהו מספרי, נכון, משכורת שניתן לבן אדם, אוקיי, זה יכול להיות משהו מספרי, אוקיי, אז זה המודל. היום אנחנו קצת נראה למה המודל הזה הוא לא טוב. אוקיי. בסדר, דיברנו על סילבוס של הקורס, נכון, אתם זוכרים? אוקיי, אז דיברנו על סילבוס של הקורס, ראינו שיש הרבה נושאים, חלק מהנושאים יותר תיאורטיים, חלק מהנושאים יותר פילוסופיים, וחלק מהנושאים פשוט קשורים נגיד לרעיון עבודה, מדברים כאלה שזה גם יכול להיות חשוב. ומה שאמרתי לכם והדגשתי, ואני אדגיש את זה כמעט כל שיעור, מי שלא יודע תיאוריה, צריך לדעת קצת תיאוריה, זה מאוד מאוד חשוב, והראיתי לכם כמה דוגמאות של כישלון, בגלל שלא ידעו תיאוריה. ראינו דוגמה אחת עם הבורסה, שמישהו שלא ידע תיאוריה טוב עשה לכאורה חיזוי טוב לבורסה, אבל כאשר הם יצאו לשחק עם הבורסה, הם הפסידו. והם עשו טעות מאוד מאוד פשוטה מסוג Data Snooping. מישהו יודע מה זה VC Dimension שאנחנו נלמד, מישהו יודע כאילו דברים תיאורטיים, מהבסיס התיאורטי, הוא לא אמור ליפול כאן, והם נפלו. ואמרתי לכם, זו לא דוגמה יחידה. יש מחקר שעשו בסטנפורד, גם פרופסור שם, גם הוא נפל שם, כי גם הוא לא ידע, כי הוא מתחום אחר. אז מאוד מאוד חשוב לדעת התיאוריה. כמובן זה לא קורס התיאורטי. אנחנו לא נקדיש רוב הזמן לתיאוריה, אבל הבסיס החשוב אנחנו נראה. בצורה טובה, ידידותית, בסדר? זה חשוב. בסדר? תקבלו קצת בסיס, כי צריך לדעת מה זה VC Dimension. זה כמו רופא, צריך לדעת אנטומיה, אין מה לעשות, כי אחרת נעשה דברים לא טובים. אוקיי, וראינו עוד כמה דוגמאות, גם דוגמה מוות לריסה, ראיתי לכם, כן? דוגמה עם עשו חיזוי לסרטן שדה, שדיים, שגם היה שם אותה בעיה של דאטה סנופינג. ונראה עוד טעויות נפוצות. וגם נלמד להימנע מהם, וזה חשוב. זה מה שעושה בעצם בן אדם מומחה בתחום הזה. אדם מומחה יודע להתמודד עם טעויות, ולא רק להריץ. אוקיי. ואז בסוף השיעור, אם אתם זוכרים, שאלתי אתכם שאלה פשוטה, האם בכלל אפשר ללמוד מנתונים? בעצם, בדרך כלל, נכון? הנתונים זה רק חלק קטן מכל העולם. אם אנחנו רוצים ללמוד לתת לבן אדם הלוואה או לא לתת לבן אדם הלוואה? בבנק. אז יש לנו נתונים של אנשים שכבר היו בבנק. ובדרך כלל זה חלק מכל האוכלוסייה, נכון? אז בעצם, אם אתם זוכרים, שאלתי אתכם שאלה מאוד מאוד חשובה. האם אפשר ללמוד על כל האוכלוסייה, זה כל האוכלוסייה, בעזרת נתונים, מדגם, נתונים שיש לנו? ומה הייתה התשובה? מה הייתה התשובה? אפשר או אי אפשר? כרגע זה לא חיזוי טוב, כן, להסתברות. אנחנו עדיין אפילו לא הגענו להסתברות. מה הדאטה שלך? נכון, אבל הדאטה זה חלקי. אתם זוכרים את הדוגמאות? מה ראינו בדוגמאות? שבאופן כללי, אם יש לנו דאטה חלקי, אי אפשר ללמוד. כי בעצם יש, אפשר, אתם זוכרים את הדוגמה הצעצוע שעשינו? היה הסבר שזה צריך להיות שווה ל-0, והיה הסבר אחר שזה צריך להיות 1. ולמה? כי אין מספיק מידע. כל פתרון מתאים. ראינו עוד כמה דוגמאות, עם פונקציות בינאריות, עם הסדרות. בעצם המסקנה שראינו כאן, באופן דטרמיניסטי, אם יש לנו דאטה חלקי,
איזשהו דאטה חלקי. אי אפשר להסיק על פונקציה כולה, כי היא יכולה לקבל ערכים שאנחנו לא רואים כל דבר. ואז אמרתי לכם, אז זה קורס קצר, אי אפשר ללמוד. נכון? אבל אז אמרנו שאפשר טיפה לשנות את המודל, להכניס שם הסתברות, ואז אפשר לקבל, דווקא שכן אפשר ללמוד, אבל במובן הסתברותי. וזה מה שאנחנו נרחיב אחר כך, וזה חשוב. אז בעצם יש לימידה. אוקיי? ונתתי לכם פה את הסבר, באיזה מובן אפשר ללמוד. זה גם הסבר מאוד חשוב. ההסבר היה לגבי מבחן. אם מרצה רוצה לדעת מה הידע שלכם בקורס, הוא לא יכול לשאול אתכם כל השאלות בתחום, נכון? יש אינסוף שאלות. מה הוא עושה? הוא נותן מבחן, נגיד מבחן אמריקאית. אז הוא בוחר באיזשהו אופן אקראי חלק מהשאלות ונותן לכם במבחן. ומה הוא מקווה? שציון שקבלו, שתקבלו על חלק מהשאלות, לא יהיה רחוק מידע אמיתי, תמיד, לא תמיד. יכול להיות היה לכם מזל ולמדתם רק את זה מה שהוא נתן. אז בעצם מה שמרצים מקווים, מי שנותן מבחן, הם מקווים שבהסתברות גבוהה, לא תמיד, אי אפשר תמיד, נכון? יכול להיות למדתם בדיוק מה שהוא נתן. אז בעצם מה שמרצה מקווה שבהסתברות גבוהה, ציון שיקבלו על חלק, על נתונים, נכון? יהיה קרוב לידע אמיתי, אבל לא יהיה אף פעם מדויק, אולי יהיה מדויק, אבל עדיין מה שאנחנו מקווים שהוא יהיה קרוב. אז הרעיון הזה זה בדיוק אותו רעיון שיתפוס בלמידה. אנחנו נראה שאנחנו נקווה שפונקציה G שלנו בהסתברות גבוהה יהיה קרובה לפונקציה אמיתית F. לא תמיד, לפעמים לא. זה אין מה לעשות, לא עובד לפעמים. אי אפשר לעשות פה שום דבר. אוקיי? וזה אנחנו נראה, וזה נקרא PAC Pack Learning, Probably Approximated Correct Learning. זה מושג מאוד חשוב, אנחנו נראה אותו. אבל הוא בא מכאן. לא בא מכאן, אבל זה הדוגמה הזאת, היא מסבירה אותו. אוקיי, זה אנחנו נראה, אנחנו עדיין לא שם. אוקיי. בסדר, דיברנו קצת על ספרים, זהו. זה לגבי תזכורת. בואו נסגור את זה. אין שום. בסדר. אז עכשיו אנחנו נעבור לחומר חדש. יש שאלות? נזכרתם? בסדר, יפה. אז בואו נתקדם. אז הרצאה 2, חלק ראשון, סוגי לימידה. Okay. אז כמו שאמרנו, המטרה של מערכות למדות של Machine Learning זה ללמוד מנתונים. אם אין נתונים, אין מה ללמוד בקורס הזה. Okay? התחום הזה של Machine Learning הוא, הוא די מורכב. כי אמרנו, כבר הזכרנו, יש נגיד מקצוע שנקרא Data Mining. יש Machine Learning, יש בינה מלאכותית. אז התחום הזה הוא בעצם הוא די מורכב. ולכן אפשר למצוא בו, בעצם להגדיר בו טיפוסים שונים של למידה. חלק מהם אנחנו נלמד בקורס הזה, חלק לא נלמד, אבל לפחות נזכיר. בסדר? שאני אתן לכם הכוונה. אוקיי, אז בואו נראה כמה, איזה סוגים עיקרים קיימים. אוקיי, אין כאן כל הסוגים, אנחנו נרחיב את זה. בגדול אפשר להגדיר, אבל זה לא הכל. למשל, למידה עם מורה, supervised learning, עוד מעט נגיד מה זה. למידה בלי מורה, reinforcement learning, למידה עם חיזוקים, ויש גם דברים אחרים. אז בואו טיפה נרחיב. אוקיי, אז בואו נרחיב את זה. אז מה זה למידה עם מורה? למידה עם מורה, בואו נגיד, זה תחום שנקדיש בו הרבה יותר זמן, הוא הכי יותר מפותח, יש בו הרבה יותר שימושים ופרקטיקות, אבל כל תחום חשוב, אבל אנחנו נהיה בו יותר זמן. אוקיי, אז מה זה למידה עם מורה? אוקיי, אז כאשר אנחנו מדברים על למידה עם מורה, זה בעצם דוגמאות שראינו עד עכשיו, אז בנוסף לקבצים X, לאינפוט, לפיצ'רים, יש לנו output Y. בדאטה שלנו, בעצם לכל input, אנחנו יודעים מה התוצאה. אם אנחנו מדברים על בעיה, נגיד, לתת הלוואה או לא לתת הלוואה, על בעיה בינארית, אז לכל בן אדם אנחנו יודעים, האם נתנו לו הלוואה או לא נתנו לו הלוואה. אם אנחנו מדברים על בעיית חיזוק, נגיד, משכורת, אז לכל בן אדם אנחנו יודעים איזה משכורת הוא קיבל. בסדר? אז בעצם בבעיית למידה עם מורה, עם supervised learning, אנחנו יודעים גם x וגם y. וזה בעיות שעד עכשיו דיברנו עליהן, זה היו בעיות מסוג הזה. אוקיי. אז כאן, אנחנו יודעים גם x וגם y. עוד מעט אנחנו נראה דוגמאות שבעיות, נגיד, למידה בלי מורה, אנחנו לא יודעים y. נראה מה אפשר לעשות עם זה. אוקיי. אוקיי, הנה דוגמה.
נגיד אנחנו רוצים לזהות ספרות על מכתבים, כן? שכותבים על מכתבים, על מעטפות. אוקיי. אז במקרה הזה, הספרות זה input, נכון? מה שכתוב להם זה input, זה קלטים או מאפיינים שלהם. ומה כאן output? לכל מה שכתוב כאן, אנחנו מגדירים מה כתוב כאן. בן אדם, איזשהו בן אדם או רובוט יסתכל על כל ספרה ואמר מה כתוב כאן. נכון? אז בעצם x inputים זה כל המספרים האלו. ומה זה output? תגיד, מה בעצם, מה ספרה. אוקיי. אז זה output, y. ותגידו, מאיפה מקבלים y? מי עושה את y? בשלב ראשון. נגיד מישהו, כן, יכול להיות עובד דור, יכול להיות בן אדם, יכול להיות מומחה. כן, אז מישהו בשלב ראשון, כדי לייצר דאטה התחלתית, מישהו פשוט ישב ונתן לזה תגיות. אז עכשיו יש לנו, למשל בדוגמה הזו, יש לנו גם inputים x, יש output y, ועכשיו אנחנו יכולים להשתמש באלגוריתם supervised learning, בלמידה עם מורה, כדי ללמוד באופן אוטומטי לזהות את הספרות. אז בשאלה איך, נכון? אוקיי. אז ב-supervised learning יש לנו גם inputים וגם תגיות, גם y. מאיפה הם באים? בדרך כלל זה בן אדם עושה, אבל לפעמים גם עושה תוכנה, לפעמים תלוי. אוקיי. עוד דוגמה. נניח אנחנו רוצים לעשות חיזוי למשכורת של בן אדם, כאשר אנחנו יודעים כמה שנות לימוד הוא למד. אז מה כאן input, מה כאן output? Input, כאן זה קל, זה כתוב כאן, נכון? Input זה כמה שנות לימוד הוא למד. וזהו, רק פרמטר אחד, זה בעיית חד-מימדית. אז אם אנחנו יודעים כמה שנת לימוד בן אדם למד, אנחנו רוצים לחזות מה יהיה המשכורת שלו. מאיפה לחזות? מנתונים, נכון? אז יש לנו בהתחלה נתונים התחלתיים, יש x ויש y. וגם זאת בעיית של למידה עם מורה, נכון? יש לנו x, יש לנו y. תסתכלו טוב-טוב, האם אתם כאן רואים איזושהי בעיה בטבלה הזו? זה לא ליניארי, אלא... זה לא ליניארי, זה בסדר, נכון. אבל האם יש עוד משהו? משהו שסותר משהו שהיה קודם. אוקיי. אין הפרדה מוחלטת? מה אתה מתכוון? שאפשר לחלק את זה לשני קלאסים. לא, אולי איכשהו אפשר, בדרך מטורפת אפשר. זה לא קלאסים, יש פה, זאת בעיית עם המספרים, זה לא בעיית הפרדה לשתי קלאסים. אתה צריך לחזות כמה כל בן אדם מקבל. זאת בעיית רגרסיה. מה לא טובה, זה לא מייצר. זה אנחנו לא יודעים, אבל נגיד שזה טבלה עד אינסוף, אלף. יש פה משהו גרוע שאני... זה לא פונקציה. או, יפה, נכון? יפה מאוד, חברים, תסתכלו. בואו נחזור כמה שקפים אחורה ואז נלך לכאן. הנה. מה אמרנו? יש לנו קלטים x ויש output y. ויש פונקציה שאנחנו לא יודעים אותה, אבל רוצים כאילו לחזות אותה, נכון? אבל מה ההגדרה המתמטית של פונקציה? לכל קלט מתאים פלט אחת. נכון? אבל בואו נסתכל מה ראינו כאן בדוגמה. עוד מעט תראו, יפה מאוד. מה אתם רואים כאן? יש בן אדם שלמד 10 שנים, והמשכורת שלו 5,000. ויש בן אדם שלמד 10 שנים, והמשכורת שלו 3,000. קודם כל, זה אפשרי? נו, כמובן. כמובן, יכול להיות שאנשים למדו אותו כמות שנים ומקבלים משכורת שונה. זה מאוד מאוד טיפוסי. אבל עכשיו אתם רואים ש-f זה לא פונקציה. מה זאת אומרת? שההגדרה שלנו היא לא טובה. צריך לשפר אותה. איך נשפר? בעזרת הסתברות, וזה נעשה פעם הבאה. אתם רואים? הגדרה לא טובה. אי אפשר להתאים פונקציה. אבל אפשר להתאים, נגיד, התפלגות מותנית. אבל זה נעשה פעם הבאה, בסדר? אבל אתם רואים, יש בעיה של הגדרה, עם הגדרה. אוקיי, לזה אנחנו נחזור. אבל זה מאוד מאוד חשוב. אז בעצם זאת לא פונקציה. אוקיי, יפה. אז כמו שאמרתי לכם, סוג זה של למידה, למידה עם מורה, הוא אחת מהנפוצים, יש הרבה עבודות, הרבה מחקר, הרבה שימושים, גם אנחנו נלמד אותו בקורס הרבה, אבל גם נלמד חלקים אחרים. אוקיי. ואפשר גם להגיד, במידה מסוימת הוא יותר, אולי יותר קל, אבל תלוי איך מסתכלים. אוקיי. יש כמה סוגים של למידה עם מורה, למשל, יש מה שנקרא למידה פעילה, Active Learning. מה הכוונה? מה זה Active Learning? אתם... לא נותנים לכם כל ה-X'ים בהתחלה, מיד, הנה כל ה-X'ים, קחו. אתם יכולים בעצם לבחור, אתם יכולים לשאול איזשהו X שאתם רוצים, ואז נותנים לכם ערך של Y שלו. לפי מה שקיבלתם, אתם יכולים לשאול X אחר, לקבל Y שלו. לפי תוצאה שקיבלתם, אתם יכולים לשאול X אחר, לקבל Y שלו. ותוך כדי אתם יכולים לבחור איזה X'ים לשאול. מה אתם חושבים, זה אמור לעזור או להפריע? הגישה כזו. במקום לקבל כל ה-X'ים בו זמנית, אתם בוחרים איזה X'ים לשאול. בדרך כלל זה אמור לעזור, נכון?
כי אולי אתם תסתכלו, תראו דוגמאות פשוטות, ששם קל לחזות Y, אולי תקבלו גם דוגמאות יותר מורכבות, על X'ים יותר מורכבים, ותשאלו דווקא אותם. יכול להיות שדווקא Active Learning, זה גם מעניין וזה גם חשוב. אולי אם תשאלו, תבחרו את X'ים, לא סתם באופן אקראי, אלא בצורה חכמה, אולי לא תצטרכו לצבור הרבה דאטה. אולי לא צריך הרבה דאטה אם לשאול X באופן חכם. ולא לשאול אותם באופן אקראי, נכון? אז יש תחום שעוסק בזה. זה נקרא Active Learning. בוחרים באיזה סדר לשאול X'ים. וזה גם מושפע מהתוצאות שקיבלנו קודם. ואז יש פה כל מיני שאלות. איך לבחור X'ים למשל, כך שנעשה חיזוי טוב, וגם נשאל פחות. לא נשאל הרבה שאלות. אוקיי, זה גם תחום שקיים. לא נראה ממנו הרבה דוגמאות, אבל זה גם קיים. גם תחום מעניין. אופטימיזציה? גם אופטימיזציה, נכון? כן. אוקיי. פשוט ציור מסכם של למידה עם המורה, אז נגיד יש לנו input space, פיצ'רים, רק שתי פיצ'רים, זה פיצ'ר ראשון וזה פיצ'ר שני, אוקיי, זה x ו-y, x1 ו-x2, ומה זה צבע? צבע זה בעצם סוג קלסיפיקציה, למשל יש לנו כאן בעיה שאנחנו רוצים לסווג לשלושה אובייקט, לשלושה תחומים נגיד, אדום, ירוק וכחול, לתת הלוואה, לא לתת הלוואה, לחשוב, כן? אז כאן אתם רואים שבעיה עם מורה, בנוסף לפיצ'רים, נכון? יש לנו גם צבעים, שצבעים זה Y. אז בלמידה, בלי מורה, לא יהיה לנו Y. עוד מעט נדבר על זה, ואז איזו תמונה אני אקבל? אם אין לנו Y, תקבל בדיוק אותה תמונה, אבל בלי צבעים, נכון? באותו צבע. וזה בעיה יותר קשה, אז בואו נדון בה. אוקיי. אז אני חוזר, בלמידה עם מורה, בסופרוויזד לרנינג, בנוסף לפיצ'רים, אנחנו גם יודעים Y. וזה כאילו עוזר לנו, נכון? אבל בסדר, לפעמים אין לנו Y, אין מה לעשות. אוקיי. יש עוד סוג אחד של למידה שרציתי להזכיר. אונליין לרנינג. אונליין לרנינג זה גם תחום חשוב. עכשיו אתם לא בוחרים נתונים. אתם לא אומרים אני רוצה X כזה, אני רוצה X כזה. פשוט נתונים מגיעים, נגיד מאתר, נגיד אמזון צוברת, כל הזמן נתונים. אז כל זמן, בזמן אמת בעצם נתונים רציפים, נתונים מגיעים, ותוך כדי עיבוד הנתונים שמגיעים, אתם משפרים את אלגוריתם חיזוי. אבל זה אף פעם לא עוצר. היום בניתם אלגוריתם חיזוי, מחר אמזון צברה נתונים חדשים ושיפרה או שינה את האלגוריתם. וגם מחרתיים. אז זה גם בעיה חשובה, נכון? הרבה דברים אנחנו רוצים לעדכן אותם אונליין. בדרך כלל זה מאוד מאוד חשוב. אוקיי, אז זה גם אונליין לרנינג, אבל לא נגיע גם לשם, כי זה גם תחום די מתקדם. אוקיי. עכשיו למידה בלי מורה. אוקיי, חברים, בלמידה בלי מורה יש לנו נתונים, יש לנו אנשים, כן, אם אנחנו מדברים על דוגמה עם הבנק, אבל אנחנו לא יודעים מה האוטפוט. תחשבו, אני נותן לכם רשימה של אנשים שהגיעו לבנק, כל הפרמטרים שלהם, גיל, משכורת, אבל אני לא נותן לכם האם הם קיבלו הלוואה או לא קיבלו. זה נראה לכם עכשיו קשה לעבוד עם נתונים האלו או קל? זה קשה, כאילו אין לנו שום דבר, יש רק נתונים. ומה הם? מה אפשר בכלל לעשות אם אין לנו תגיד, אם אנחנו לא יודעים, יש רק נתונים. אוקיי. מסתבר שעדיין אפשר לעשות דברים, אבל אפשר להגיד פחות דברים ממה שאפשר לעשות קודם. אוקיי, אז עוד פעם, אם בבעיה למידה עם מורה אנחנו יודעים מה וואלי שכל נתונים, שבעצם אנחנו בעצם רואים את התמונה הצבעונית, בלמידה בלי מורה אנחנו לא יודעים מה תגיד, ככה נראים נתונים, נכון? אבל תסתכלו, האם מכאן אפשר לראות משהו, לפחות לעשות איזשהו השערות? אם ככה זה נתונים. אי אפשר לעשות הרבה, נכון? אבל אפשר אולי מישהו יבוא ויגיד, אני חושב, כי כאן יש שלושה אוכלוסיות. כי יש פה איזושהי אוכלוסייה, יש פה איזושהי אוכלוסייה וגם כאן, יש קולית, נכון? זה לא ודאי, אבל אפשר לפחות מהצורה איזשהו לחזות שאולי יש פה קלאסטרים. ואם אנחנו מדברים למשל על אנשים, יכול להיות שזה קלאסטר למשל של גברים, של נשים ושל ילדים, או לא יודע, של משהו אחר. אז בעצם ב-unsupervised learning, כאשר אין לנו Y, למשל אפשר לנסות לחלק את האוכלוסייה לקלאסטרים. כאן, עוד פעם, זה לא נעשה בן אדם, זה עושה תוכנה, אבל כאן אם אנחנו נסתכל, אפשר אולי לצפות שיש שלושה קלאסטרים, נכון? אם אומרים לנו שזה בעיה של אנשים, אפשר גם לחפש לזה הצדקה, נגיד גברים, נשים וילדים או משהו אחר. אוקיי, אז זה אנחנו נתעסק בבעיות כאלו קצת. ונראה איך אפשר לפתור אותם. אז כאן סתם בחרתי באופן ידני, כמובן זה לא אלגוריתם למידה, אז כאן למשל אולי נחפש קלאסטרים, ומה אשכוליות, ומה זה ייתן לנו? אם אנחנו מדברים למשל על פרסום, אז אם אנחנו נדע שיש לנו בנתונים כמה קלאסטרים, אולי אפשר ללמוד
איזה פרסומות להראות לכל קלאסטר? אולי. אולי אם זה נגיד גברים, נראה להם מכוניות, לנשים משהו אחר, ילדים משהו אחר. אז בעצם גם בעיות ש-unsupervised learning זה גם בעיות חשובות. ואחת מהבעיות חשובות שם זה למשל לעשות קלאסטרינג חכם. וכאן גם יש הרבה שאלות. איך נדע לי כמה קלאסטרים לחלק? כאן ראינו בציור, אולי שלושה, נכון? אבל תחשבו, זה רק דו-מימדי. אם יש לנו נתונים, נגיד, 100 מימדים או 1,000 מימדים, לא נראה את זה בציור, נכון? ואז יש שאלות מעניינות כמה קלאסטרים צריך, איך נחפש את הקלאסטרים. על זה אנחנו נענה בקורס, בסדר? אז בעיות של unsupervised learning הן גם מאוד מאוד חשובות. אבל אפשר לעשות שם פחות ממה שקודם, כי אין לנו וואי, אז יש לנו פחות דרגות חופש. אוקיי. עוד תחום אחד שלא נראה אותו, אבל כדאי להזכיר, זה reinforcement learning, למידה עם חיזוקים. אוקיי? זה דומה לאיך שאנחנו למדנו כאשר ראינו תינוקות קטנות, תינוקות קטנים, כן? למשל, איך ידענו שלא כדאי לגעת במשהו חם? אז נגענו פעם, היה לא נעים, נכון? נגענו עוד פעם, היה לא נעים, ואז הפסקנו לגעת, נכון? אז בעצם עשינו איזושהי פעולה, ראינו מה התוצאה, ולפי זה הבנו צריך או לא צריך לעשות, נכון? אז בעצם reinforcement learning דומה לזה. אז בעצם יש לנו אלגוריתם שמנסה משהו, מסתכל על תוצאה, ולפי תוצאה הוא משפר את ההתנהגות, או דווקא רוצה לא לשפר, הוא בעצם משפר את ההתנהגות, או שהוא רוצה לחזור על אותה התנהגות, אם זה היה טוב, או שהוא רוצה להימנע מאותה התנהגות, אם זה היה לא טוב. זה נקרא reinforcement learning. יש לנו input, עושים משהו, מסתכלים מה התוצאה, ולפי זה מחליטים. מתי משתמשים בזה? למשל, תחשבו, כתבתם תוכנה שצריכה, אתם רוצים לכתוב תוכנה שצריכה לשחק משחק, לשחק בשח. אפשר לחשוב על תכונות, על איך אפשר לעשות את זה. דרך אחת, לפתח אלגוריתם מתוחכם לשחק בשח, נכון? לחשוב על הכללים, להזמין את האנשים שיודעים לשחק בשח, לשאול אותם מה האסטרטגיות, מה זה, מה שם, זו דרך אחת. אבל מה דרך אחרת? אפשר לכתוב תוכנה פשוטה, שיודעת רק כללים, ולתת לה לשחק נגדה. אותו אלגוריתם ישחק נגד אותו אלגוריתם, אבל לא פעם אחת, לא 10 פעם, מיליארד פעמים. ותוך כדי משחק, כל פעם הוא ילמד קצת. אבל אם התוכנה תשחק נגד עצמה מיליארד פעם, וכל פעם ישפר התנהגות, מה אנחנו נצפה? שבסוף היא תשחק טוב. וזה מה שקרה. ככה לימדו, לפחות חלק מהאנשים, עשו תוכנת שח, שלימדה ככה לשחק שחמט. היא לא יודעת שום דבר חוץ מכללים. שיחה נגד עצמה מיליארד פעמים, ולמדה לשחק יותר טוב מכל האנשים. וזה נקרא reinforcement learning. בזה אנחנו לא ניגע, זה יותר מתמטי, אבל אני אגיד לכם עכשיו, יש קורס כזה בטכניון. מי שמאוד רוצה ואוהב, יכול ללכת לטכניון. נרשם שם, אוקיי? כן? אם אתם רוצים לקרוא על שח, על שח יש גם מאמר מעניין איך לימדה, כן. מה בעצם ההבדל בין סופרוויזד ל-reinforcement בעצם? כי פה הוא אומר לך מי אתה תהיו, ופה תוך כמה זמן אתה יודע בכלל שאתה טוב, איך אתה יודע להעניש או... כן, אבל כאן, כן, אבל כאן זה קצת גם ייצוג אחר. כאן יש לך פשוט סדרה, אוקיי. קודם כל זה מתפתח דינמי. אתה עושה משהו, מסתכל מה קיבלת, לפי זה אתה מחליט. ואז אתה עוד פעם עושה שלב, מסתכל מה התוצאה, ועוד פעם אתה מחליט כאילו שהייתה תוצאה טובה או לא טובה. ואז בעצם כל שלב הוא מייצר לך שלב הבא. יש לך סדרה גדולה של השלבים. ושם ב-supervised learning בעצם יש לך נתונים. ואתה כבר, אתה לא, באונליין לרנינג, אתה, באקטיב לרנינג אתה קובע אותם, אתה יכול לבחור. אבל ב-supervised learning רגיל נתונים נתונים לך. יש לך, נתנו לך. אולי נניח עם הגברים, נשים וילדים, עם השלוש קלאסטרים. Unsupervised. נכון, נכון, לא, לא, נכון, נכון. ופה בכלל יש סדרה של פעולות, ואתה, מכל שלב אנחנו לומדים משהו. לומדים קצת, ומקווים שאחרי בסוף, אוקיי. מתי משתמשים בו? משתמשים בו די הרבה. כמו שאמרתי לכם, למשל, במשחקים, גם ברובוטיקה, אפשר לייצר רובוט, שלא יודע, נגיד, לעשות טיולים טובים, לשים אותו באיזשהו שטח, ולהגיד לו, תעשה הרבה, תלמד. תלך, תסתכל, היה טוב, היה לא טוב, תלמד, תלמד, ואחרי נגיד לחזור לעוד שבוע, והוא למד לטייל בסביבה טוב. אז משתמשים די הרבה ברובוטיקה, במשחקי מחשב, בתפעול מערכות מורכבות בזמן אמת. עוד פעם, אם יש זמן, אם זה לא מסוכן, אפשר ללכת, לתת למערכת ללמוד. פשוט להגיד לה מה היה טוב, מה היה לא טוב, והיא תעשה הרבה שלבים ותלמד. אוקיי, זה מאוד מאוד שימושית.
אז בעצם אופן למידה זה התנסות ושיפור, כל פעם מנסה, תוכנה מנסה באופן אוטומטי ומשפרת התנהגות שלה לפי תוצאה. כמו שאמרתי כאן, יש קורס בטכניון לפקולטה חשמל, אם תרצו, לפעמים, לא כל סמסטר. וגם יש סוג אחרון שכדאי להזכיר, בטח שמעתם, למידה עמוקה. שמעתם? כן? אומרים שהיום זה הכי מפורסם, יש הרבה כסף, יש הרבה פריצות דרך. מה זה למידה עמוקה? משתמשים ברשתות עצביות שיש בהן הרבה שכבות, נדבר על זה, עוד לא למדנו, בטח לא למדתם. אוקיי, יש אנשים שטוענים שזה המצב, שרשת עצבית, עם Deep Learning, זה האלגוריתם המנצח של כל התוכנית. אבל זה מוגזם להגיד ככה, כי אנחנו נלמד שיש בעצם משפט שאומר שבלמידה מנתונים אין אלגוריתם יותר טוב, אין אלגוריתם הכי טוב, לא קיים, לא יהיה. בכל שאלה יכול להיות אלגוריתם אחד יותר טוב, ובשאלה אחרת יכול להיות אלגוריתם אחר יותר טוב. לכן התמונה הזאת היא מטעה, בסדר? יש משפט שקוראים לו באנגלית Free Lunch Theory, משפט ארוחות בחינם, שאומר שבעיות למידה אין אלגוריתם הכי טוב, אין שיטה הכי טובה. בכל בעיה יכול להיות שיטה, בבעיות מסוימות שיטת A יותר טובה, בבעיות מסוג אחר שיטת B יותר טובה. אין אלגוריתם מנצח. לכן להגיד שדיפ לרנינג מנצח כולם זה לא טוב. אולי בפרקטיקה, היום, בהקשר מסוים אולי, אבל באופן כללי זה לא נכון להגיד כמו שמצויר כאן. בסדר? תלוי בעיה. אין, אי אפשר להגיד. אבל עדיין זה תחום מאוד, מאוד חם היום. אוקיי. בסדר, אז זה בגדול לסיכום. בקצרה, אז יש בעיות למידה עם מורה. כאן אנחנו נהיה יותר זמן. בסדר, זה דברים יותר פשוטים וגם יותר שימושים. יש בעיות למידה בלי מורה, יש פה כמה דברים שאנחנו נראה, קלאסטרינג, סיגמנטיישן, נדבר על דימנשן רידאקשן, הפחתת מימד, ויש בעיה של למידת עם חיזוקים, זה תחום אחר, יותר מתמטית, אותו אנחנו לא נלמד, אבל הוא גם כן חשוב. בסדר? אוקיי. אוקיי, יש פה כמה שאלות, בואו נחשוב ביחד. תחשבו, סתם, אין פה תשובה מדויקת חד משמעית. תחשבו, כל בעיה שנראה עכשיו, לאיזה סוג היא יותר מתאימה. למידה עם מורה, למידה בלי מורה ו-reinforcement learning, למידה עם חיסוקים. עוד פעם, אין פה תשובה חד משמעית, בסדר? אבל בואו נחשוב ביחד. זה לא שאלות קשות. למשל, אתם רוצים ללמד רובוט לשחק על פסנתר. לעשות מוזיקה, כן? לנגן, לא לשחק, לנגן. כן? מה יותר מתאים? מה אתה אומר? לא שווה? reinforcement, נכון, אפשר לתת לו לשחק, רק צריך איכשהו להעריך שהוא, לתת הערכה האם הוא נשא מוזיקה טובה או לא טובה, אבל כן, למשל אפשר להשתמש ב-reinforcement learning, נכון? האם אפשר לתת לו, האם דורך הזאת מתאימה? לא נראה, נכון, כי יש פה בעיות clustering, דיברנו dimension reduction, segmentation, זה לא משהו שאמור לעזור, עוד לא דיברנו מה זה, אבל זה לא משהו שאמור לעזור לשחק בפסנתר, נכון? לעשות קלאסטרינג. קלאסטרינג של מה? מה זה רנקינג? איפה זה? בסופרוויזר. רנקינג. נגיד סרטים. יש סרטים שאתה אוהב, אז לפי זה אתה יכול כאילו לקבל סרטים שמתאימים לך, לפי זה המצות, זה יותר קשור למערכות המצה. אוקיי. אז reinforcement learning מתאים יותר. כמובן, עד כדי, אוקיי. נגיד אתם רוצים להחליט על סמך נתוני לקוח, האם לתת לו הלוואה או לא. איזה, מה יותר מתאים? בעיה של למידה עם מורה, בלי מורה או reinforcement learning? סופרוויזד לרנינג, נכון. בגדול, אפשר היה לנסות את זה. אבל, תחשבו, זה אמרנו, בדרך כלל כאן יש הרבה שלבים. כדי ללמוד, נגיד, שח, צריך מיליארד של שלבים, נכון? אז בנק לא רוצה להפסיד כסף, לקחת מיליון אנשים, לזה לתת הלוואה, לזה לא לתת, לזה לתת, לזה לא לבד, ללמוד מה יוצא מזה, לשפר, ללמוד, זה ייקח שנים, והוא יפסיד הרבה כסף. נגיד כאן, דווקא מתאימה לנו, מתאימה יותר גישה של סופרוויזד לרנינג, למידה עם מורה. נכון, לאסוף הרבה נתונים של אנשים שנתנו להם הלוואה או לא נתנו, ולפי זה ללמוד. נכון. אוקיי. אם אנחנו רוצים שמחשב ילמד לשחק משחק גו, אתם כבר יודעים שהוא למד, די טוב, מה אפשר להשתמש? reinforcement, נכון, זה משחק שישחק נגד עצמו הרבה פעמים וילמד, נכון? בעיקר שהיום שיש מחשבים מאוד מאוד חזקים, שאפשר גם במקביל לשחק, כן? בהרבה משחקים בו זמנית, נכון.
אם אנחנו רוצים ללמוד, שמחשב ילמד לסווג סרטים לפי סוגים, נגיד קומדיה, סיינס פיקשן, כל מיני דברים, מה אמרת? זה לא מידע קודם? אין לך תגיות? שאלה טובה. אפשר לשאול אם יש ואם אין. אם אין תגיות, אז... אז סופרוויזור, אז למידה בלי מורה. אם אין תגיות, נכון. ואם יש תגיות, אפשר להשתמש. נכון, זה כבר תלוי מה יש, נכון. נכון, תלוי באים. נכון. וכמובן כאן רואים שזה גם קשור, נכון, יותר לקלאסטרינג, אבל אם יש לנו תגיות, אפשר להשתמש. נכון. יפה. בסדר, אוקיי. אז בואו נראה. מה אנחנו עם הזמן? יש לנו זמן, בסדר. בואו נעשה עוד אחת ולא נעשה הפסקה. כן, יש עוד כמה דברים פילוסופיים שצריך לדון בהם לפני שאנחנו נתקדם. אוקיי, בסדר. אז אנחנו בקורס הזה לומדים בעיות של למידה מנתונים. בואו נחשוב ביחד. מה זה שונה מפתרון ישיר? כי לפעמים אנשים מתבלבלים. יש אלגוריתם שפותר, נכון, אתם למדתם אלגוריתמים, רובכם. אז באלגוריתמים פשוט מפתחים אלגוריתם שפותר את הבעיה, וזהו. אז מה השוני בין לפתח אלגוריתם לבעיה ספציפית, ללפתח אלגוריתם למידה שלומד מנתונים? אז בואו קצת נגיש לזה כמה דקות. אוקיי, זאת תזכורת. אוקיי. בעצם זאת נקרא בעיית לרנינג, למידה. נגד דיזיין. אוקיי, אז בואו נגיד מה כל אחד מהם ונבין מה ההבדלים, בסדר? אוקיי. תסתכלו. יש בעיות שאנחנו פותרים אותן בעזרת, כמו שאמרנו, למידה מנתונים, אבל יש בעיות שמפתחים אלגוריתמים שפותרים את הבעיה. בואו אני אתן לכם פשוט דוגמה. אוקיי? הנה, בואו נעשה את כאן דוגמה. נגיד אתם רוצים לבנות מכונה, שתקבל מטבעות ויזהה סוג של מטבע, נגיד שקל, חצי שקל אגורות. זהו, זאת הבעיה. אתם רוצים לייצר מכונה שמקבלת מטבעות ומבינה מה הסוג של כל מטבע, בסדר? מזהה הסוג של כל מטבע. זאת הבעיה. עכשיו אני אגיד לכם שתי פתרונות, בסדר? אוקיי. בסדר, אז בעיה זה... אוקיי, אז בואו נרשום את זה ואז תסתכלו. בעיה זה לייצר מכונה, שמזהה סוג של מטבע. אוקיי. עכשיו אני מראה לכם שתי גישות שונות. גישה א', אתם יכולים ללכת לבנק ישראל, נגיד, ולשאול אותם מה המשקל של מטבע מכל סוג, מה עוקף, מה דיאמטר, נכון? אפשר לקחת את כל הפרמטרים. ואז לכתוב אלגוריתם, שמה הוא עושה? יש כל מטבע, ימדוד את ההיקף שלה, ולפי זה הוא החליט. האם זאת למידה מנתונים? האם יש כאן למידה מנתונים? בגדול אין. זאת בעצם, זה נקרא בעיית פתרון של שיטת של דיזיין. אתם חשבתם על בעיה, הלכתם למומחה, הוא אמר לכם, כן, זה שוקל ככה, זה שוקל ככה, היקף כזה כזה, פיתחתם אלגוריתם, הוא עובד טוב, כן, הוא עובד טוב. למה לא? כן, חשבתם כל הנתונים, וזה לא למידה מנתונים. זה נקרא בעיית של דיזיין, וזה אנחנו לא נלמד. זה בדרך כלל לומדים בקורסים אחרים, אלגוריתמים וזה, נכון? אוקיי, זה גישה א'. מה גישה ב'? גישה ב', לאסוף הרבה נתונים. למשל, לקחת הרבה מטבעות, זה X, נכון? אבל כאילו למדוד פה איזה שהם פיצ'רים, ואז שמישהו יגיד מה היה כל מטבע, זה מטבע ראשון, מטבע שני, להגדיר פה איזה שהם פיצ'רים, ולחשב לכל מטבע output, output ראשון, output שני, לצבור הרבה נתונים, הרבה דאטה, ואז לתת את הדאטה לאלגוריתם למידה, שיבחר את המודל חיזוי שהוא רוצה. איכשהו, בדרכים שעוד לא למדנו, נכון? וזה בעצם הפתרון בעזרת למידה מנתונים. בסדר, יש לנו דאטה. דאטה זה אנחנו עושים לפעמים pre-processing, עושים אותו משהו, מאבדים עיבוד מוקדם, נותנים אותו לאלגוריתם למידה, והוא לומד רק על סמך של הדאטה להבדיל מטבעות. וזו גישה שנייה של machine learning, בסדר? אז יש שתי גישות. גישה יותר אלגוריתמית, פשוט אתם קוראים את הספציפיקציה, מבינים מה צריך לעשות ועושים את זה. אין פה למידה מנתונים. יכול להיות להכניס, אבל אין בגדול. וגישה שנייה,
אנחנו פשוט לומדים מדעת, בלי דברים אחרים. זה כדאי להזכיר, זה גם כן חשוב, כי לפעמים אנשים מתבלבלים. יש כאן בשקפים עוד דוגמה אחרת, למטבעות עודף תוכלו לקרוא בבית, בסדר? עוד דוגמה. אוקיי, בסדר. עוד דבר, זה מאוד גם מאוד חשוב. אם תחפשו בספרים, וגם אנחנו נזכיר את זה מדי פעם, אתם רואים, יש מה שנקרא Machine Learning, ויש גם מה שנקרא Statistic Learning. וזה כמעט אותו דבר, אבל זה לא אותו דבר. זה מאוד דומה, אבל שונה. מה שוני, מה זה, למה לאותו דבר קוראים בשמות שונות? מה ההבדל? מה אנחנו לומדים כאן? מה זה מערכות לומדות? זה, וזה ביחד, נכון? שאלה טובה. יש לי מישהו תשובה? זה לא משהו משפט, כן, אבל אתם יודעים הבדל, מישהו יודע הבדל? לא יודעים, אז אני אסביר לכם, אוקיי. עוד פעם, זה לא משהו מאוד מאוד חשוב, אבל לפעמים תתקעו, לפעמים גם תגיעו לעבודה ומישהו ישאל אתכם, אבל מה ההבדל, מה אתם עושים פה, למה זה, למה שם, אוקיי. אז תסתכלו, מה ההבדל, אני אסביר לכם בכמה דברים, משפטים, כי זה גם חשוב. אוקיי, אז מה בעצם ההבדל? זה מאוד מאוד דומה, כמובן, זה מאוד מאוד דומה. בעיקר פה, עוד פעם, זה לא משפט, כאן יותר אנשים ממדעי מחשב, כאן יותר אנשים מסטטיסטיקה, אבל זה לא חד משמעי, זה יכול להיות גם כל דבר מכל כיוון. יכול להיות מישהו מכלכלה כאן, אוקיי, או ביולוגיה כאן. אבל מה ההבדל? תסתכלו. אבל עוד פעם, זה לא משפט, זה פילוסופיה. אוקיי. איך סטטיסטיקה, איך לומדים כאן מדאטה? גם כאן לומדים מדאטה, גם כאן לומדים מדאטה. אז מה עושה סטטיסטיקאי? עוד פעם, אנחנו נראה את זה באופן יותר מדויק, אבל תחשבו עכשיו הרעיון. הסטטיסטיקאי, כאשר נותנים לו דאטה, הוא יכול להגיד ככה. עוד פעם, אני מגזים, אבל בגדול, כן? הוא יכול להגיד. אז נותנים לו דאטה, כן? תמיד יש דאטה, למידה מדאטה, כן? אז הוא אומר, אם נכונה הנחה שדאטה מתפלג נורמלי, וכל הנתונים לא מתואמים, וכל הנתונים השפעה של רעש היא כזו, וכל הדברים כאלו, בעצם הסטטיסטיקאי אומר, אם הרבה הנחות נכונות, שאנחנו לא יודעים אם נכונות או לא, אזי הוא יכול להגיד, כן, זה טוב, שלא טוב, אז הוא יכול להגיד, אם כל מיני הנחות שצריך נכונות, אז אני יכול לבנות חזאי, משהו כזה, זה X, זה Y, כן, זה. ואז זה לא, החזאי שאנחנו בונים, הוא לא יהיה מדויק, אז הוא אומר, זה חזאי שאני בודק, אבל הוא לא מדויק, יש פה גבולות, אז בגבולות האלו עם הסתברות טובה, זה חזאי. כך עובד סטטיסטיקה, בגדול, כן? הוא אומר, אם הרבה הנחות על דאטה נכונות, אז בניתי חזאי, ובגבולות האלו עם הסתברות דוגמה. אוקיי. איך עובדים במשין לרנינג? בן אדם שבא בלי, שלא רוצה להתעסק עם סטטיסטיקה, אני עוד פעם, אני מגזים, אבל בגדול, הוא אומר ככה, נתת לי נתונים, עוד פעם, כן? חילקתי אותם, בניתי פה מודל, זה דאטה, נכון? זה טריין דאטה, זה דיברנו אותי קצת. אז נתת לי נתונים, על טריין דאטה בניתי מודל, על טסט דאטה בדקתי אותו, זה התוצאות. אז אומר, אני בניתי, זה החזאי שלי, וזה הגבולות. מה אתם חושבים? איפה יהיה, כאילו, חזאי, איפה יהיה פיזור יותר קטן? לסטטיסטיקאי או למשין לרנינג? רגע, ככה לסטטיסטיקאי יותר טוב. נכון. לסטטיסטיקאי, חזאי יהיה יותר טוב, עוד פעם, אני מגזים, כמובן הכל תלוי בשאלה. למה יהיה לו חזאי יותר טוב? כי הוא הניח יותר הנחות. הוא אמר, אם דאטה נורמלי, ואם כל הנתונים לא מתואמים, ואם השפעה של כל טעות על כל נתונה היא כזו, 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 אז הוא הניח הרבה הנחות, ואז הוא קיבל חזאי יותר טוב. משין לרנינג, בן אדם בא, הוא אמר כך, אני לא יודע, לקחתי חלק נתונים, למדתי מהם, על חלק אחר בדקתי איכות, זה מה שיצא לי. מה יותר טוב זה או זה? איזה גישה יותר טובה? מה אתם אומרים? אי אפשר לדעת. תלוי, נכון? אבל מה יותר פשוט? מה נראה לכם ברוב המקרים יותר פשוט? זה. באת, חילקת, בנית, בדקת, זהו. אבל, נכון, זה בגדול יותר פשוט, זה בגדול יותר מדויק, אבל אם סטטיסטיקאי אומר שתחת כל הנחות זה נכון, אז הוא לא יכול להגיד רק את זה, מה הוא צריך? הוא גם צריך לבדוק שכל הנחות מתקיימות. וזה גם הרבה עבודה. צריך לבדוק הנחה שהתפלגות של נתונים היא נורמלית. צריך לבדוק הנחה, איך עושים את זה? כלים סטטיסטיים, בדיקת השערות. צריך לבדוק הנחה שכל הנתונים הם בלתי מתואמים. צריך לבדוק עוד הנחה. אז בגדול, יש גם גישה כזו, יש גם גישה כזו. מה עושים בתכלס? תלוי. אם זה ממחקר, יכול להיות זה עושים. אם זה בעבודה, יכול להיות עושים את זה. אבל אין פה תשובה חד משמעית. יש אנשים שעושים את זה יותר, יש אנשים שעושים את זה יותר.
יש אנשים שיודעים את זה טוב, עושים את זה, וזה הם לא יודעים, אז הם לא עושים. אבל בגדול יש, זה בעצם כמעט אותו דבר, אבל אתם רואים היבטים שונים. ואני אראה לכם דוגמה, אנחנו נראה דוגמה פעם הבא, נלמד רגרסיה ליניארית, נלמד אותו משני היבטים. אני אראה לכם אותם גם מהיבט הזה, גם מהיבט הזה. כדי שתוכלו להשוות, לפחות פעם אחת. בסדר? כמובן, כאן צריך לדעת יותר סטטיסטיקה. כאן צריך לדעת פחות סטטיסטיקה, אבל עדיין צריך לדעת. אוקיי. אז זה הבדל בסטטיסטיק לרנינג למשין לרנינג בגדול. בסדר? הבנתם? אז עוד פעם, סטטיסטיקאי מניח הרבה הרבה הנחות על הדאטה, ותחת כל הנחות, אם הן נכונות, הוא מקבל הערכות יותר טובות. בממוצע, כן, זה לא משפט. ובן אדם של משין לרנינג אומר, בסדר, זה חלק של טרין דאטה, נלמד, נבדוק איכות, זה תוצאה. בדרך כלל זה יותר קל לעשות. אבל עדיין, תסתכלו, אם זה רחב, אבל זה טוב, עובד טוב ונותן לחברה כסף, חברה ייקח את זה. למה לבדוק השערות? אם משהו עובד ונותן כסף. אבל לפעמים זה יותר טוב, אולי זה קשור לחיים של בן אדם. אז צריך לבדוק כל הנחות, צריך לבדוק שיהיה לך סם יותר צר. תלוי, תלוי. אוקיי, אז זה ההבדל. אוקיי. אוקיי, זה אנחנו נראה. אוקיי, עוד, יש עוד תחום אחד. שנקרא, מי שמכם שאל אותי פעם קודמת, שנקרא Data Mining. מה זה Data? ראיתם, עכשיו היה לנו Machine Learning, Statistical Learning, קראתי לזה למידה מנתונים, אבל יש גם תחום שנקרא Data Mining, קריאת נתונים. מה לומדים שם? בדרך כלל, זה גם תחום שנחתך עם כל הדברים שדיברנו, אז בעיקר, אין הבדל, יש הבדל, אבל לא כזה חד משמעי. אז מה שלומדים בData Mining, אנחנו נראה את זה גם קצת, אז בדרך כלל בData Mining לומדים מאוסף של הנתונים להסיק מסקנות. ובמשין לרנינג בדרך כלל לומדים מהנתונים לחזות, לעשות תחזית. יש לכם נתונים של אנשים שקיבלו הלוואה או לא קיבלו, מזה אתם צריכים להחליט, לעתיד, האם לתת למישהו הלוואה או לא. ובדאטה מיינינג בדרך כלל יש נתונים, ובנתונים האלה אנחנו מחפשים תבניות, רוצים לגלות בנתונים שקיימים את הגורם סיכון למחלה, אבל עוד פעם, ההפרדה הזאת היא לא חד משמעית, בעצם יש הרבה הרבה חיתוכים. והאלגוריתמים שמשתמשים זה כמעט אותם כלים. אז אי אפשר להגיד שדאטה מיינינג זה מקצוע אחר ממשין לרנינג, אבל פה יותר הבנת של נתונים קיימים, ונגיד במשין לרנינג יותר חיזויים, אבל עוד פעם זה לא מדויק, זה כאילו כל תחום זה כל תחום. אוקיי, אז זה לגבי דאטה מיינינג. פשוט שתראו, אם ישאלו אתכם מה ההבדל בין כל הדברים. אוקיי.